אוקיי, שלום לכם אנשים ונשים שלי, כן, כן, כאן לוגמין, אייל. אז ככה, כפי שאתם רואים, זה אני פותח סינגל פלייר, עולם חדש, אני מתחיל, אני כאילו סתם עושה סינגל פלייר וזה, אתם יודעים, בקיצור. אז אני מתחיל כמו כמו סדרה כזאת, אבל אני כמעט אעלה כל יום, כמעט. כן, אז זה סדרת סינגל פלייר, נקרא לה לוג, וואי זה בעברית, אנגלית, לוג, איפה זה? מיין. טוב יאללה, אתם רואים? ככה. יאללה, survival mode, cart a new world, בוא נקווה לעולם טוב. כן, ככה זה יהיה רק פרק קצר, התחלה של survival, לא הולך להיות פה כל כך הרבה. הנה התיבת בונוס, שתי עצים, יופי, אוכל, מקלט, ככה. וואי, טיפה קר לי, כן. בואי נרביץ לך עם סטיק. בואי הנה, הלו, בואי הנה, בואי הנה. נו, תעמדי שנייה במקום, מה אכפת לה? תודה. גם את, תעמדי שנייה. תעמדי. רק נדבר. תודה. גם את. רק נדבר. הלאה. אני, אז מי אני בכלל? נו, תמותי, נו, תודה. לאחרונה שאני מתחיל לשחק בסינגל פלייר, אני מוצא רק חזירים, לא פרות או משהו אחר. תודה. וואי, יש לי לאגים, סליחה על זה, אני גם מעלה סרטון עכשיו וזה. אני כמעט יעלה סרטון כל יום, לא בטוח, אני לא מבטיח כלום. כמעט כל יום. ככה אז התוכן יהיה מעודכן כל הזמן כמעט, כן. אני מקווה. בוא ניקח גם קצת כזה. וזהו, זה סתם פרק. ככה של survival. אני לא הולך לעצור עכשיו או משהו כזה. פשוט דקה אחת. את זה אני לא צריך. כי אני בלי סקין. בגלל שקוראים לי לוג מיין אל. רק דיברתי על פרות, בואי הנה. על 2 פרות. נכון, 2? 4 פרות. נראה לי לפרה יש פחות חיים. נו בואי הנה, מה אכפת לך? רק נדבר. כמה את מפגרת, סתם. רק נדבר, נו. נו. בואי הנה, כבר תמותי. ילד עם זיפים, חיזבאללה. מה? את רוצה לברוח ממני? היא ראתה אותי, היא כבר התרחקה. איפה היא? אני הורג אותה. זה סוף הטלנובלה. כי אם אתם שומעים אותי חזק מדי, אני לא יודע. כי עכשיו אני יודע איך תשמעו אותי בול. בסדר. נו בואי הנה. נו, אני אביא לך תפוח. בעולם הבא. וואי, 9. איזה מגניב. ככה, רגע, בוא נהפוך את זה גם לבלוקים. כן, גם יש לי טקסטורה אחרת.
לא, בעצם עוד לא. דקה אחת. סליחה אם ששמעתם שהזזתי את האוזנייה. פשוט הפריע לי, הנה עוד חזירים, רק דיברתי. בואו ניקח את כל הארבעה הזאתי, לא 8. אז פשוט ניקח את כל העונה הערף הזה, עכשיו אין לי כוח לספור. טאטי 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 טאטי. גם תכתבו לי בתגובות, כאילו אחרי הפרק הזה שאני אעלה אותו, תכתבו מה אתם רוצים שאני אעשה. תכתבו לי איך לעשות אותו אם זה משהו שאני לא מכיר. אפלס. המצאתי משהו חדש. בואנה. חול על הטקסטורה הזאת. מיד בוא. אני יודע שחזירים זה לא כאשר, אבל זה משחק. is in the game, and is in the game, and is in the game. אני מתערפת. פטריה. סקב. הופה, איזה פרקוריסט אני, הופה. איך סקראבל, אני לא סובל את הבלוקים האלה. מה, איך יש פה לבא? באתי להגיד, מצאתי קול. ברד על הפיראט. סתם, משעמם לי. אין לי מישהו שירח לי חברה בסרטונים האלה. אולי אני אשתף איזה מישהו, נערף. בואו נחקור את לבטט. מה אמרתי עכשיו? אין לי מושג. שנינו מדלגים על כל השלוליות. ירבצה. וואי. איזה מצחיק זה היה. הופה. שנינו מדלגים על כל השלוליות. הלו, חבר, מה אתה מפריע לי לעלות, חבר? יש איזה ילד אחד, הוא בא לי כזה בהפתעה מאחורה. מה נשמע, חבר? ככה, נבלתי מלא. כן, אני יודע שזה לא קשור, פשוט שמשעמם לי, אני יכול לספר לכם הרבה דברים שלא קשורים לנושא. לא שיש לי סטיות, כן? אני רק חוצב קול, לא מצאתי מערה וזה מעצבן. בא לי למצוא מערה. אני מצליח, כן. ברור שאני אצליח, מה אני לא נובון. כמו דובון, הבנתם? משחק מאזבו. אתם לא מבינים מה כלום. אז אם האחורה הזה, אם כבר עם המוכן ערט. למה עשיתי את זה? לא יודע. טוב, לאן אני הולך? לאן אני הולך? הלאה, וואו. מה זה נקניק? לא.
זה מבאס, זה אמרה לי. הנה, מערה, נכון? מערה. אוי, קול. חשבתי זה היה. די! איזה מגניב. טוב, אבל אני רוצה את המערה למעלה. למה היא מרגישה להיות הרפתו? כלב בן כלב. נעשה 4 לפידים. 8. טעות שלי. ככה. אוי, לא. דקה אחת, אני עוצר את הסרטון כי מתיישרים. לבית שלי. כן, דקה. עזרתי אליכם. כן. זה היה מהר. פאק. מה? אתה רוצה איתי מכות? די עם איזה מערה. נו מה? יש פה ספאונר של סקלטונים. ביי. אני הייתי אדום כבר, מה זה המערה הזאתי? לא רוצה את המערה הזאתי. תעשו לי טובה. חייב בוקר, אין, מה אני אעשה? אני לא מוכן על זומבים. טוב, אז ככה. דקה. אחרי שאני ארוג את 3 החזירים האלה. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. מה זה? כמה חזירים? תפוין על דינק. מה זה? אני אשאר בחזירים. נו, תמותי. וואי, איזה לג. כן. אולי מתישהו אני אעשה גם לייב סטרים. אני לא יודע אם אני אצליח שכאילו תראו אותי בלייב גם וזה. טוב, אני לא מבטיח כלום, אבל לא יודע, אני אנסה. יש לי גם מצלמה, אז... תמותי. מה זה מעלה? טוב, עזבו. בקיצור, תנו לייק אם אהבתם, ואם בכלל אהבתם, וניפגש בפרק הבא. דקה שאני אסיים לאכול. מה זה? לא רוצה מני. את רוצה מכות? בואי הנה. אין, עד שיהיה לי סטאק. רגע, אני עוד לא גומר את הסרטון, חכו שנייה. שיש 8. אני כבר בלבל 6 מהחזירים האלה. שתיים, עוד חזיר. הלוואי בול. ולא בול. יאללה, חזיר אחרון. נו לייק אם אהבתם, אם בכלל אהבתם, אז יאללה ביי אנשים, יאללה ביי.